היי, אני איתי מפוקט טישר, והיום אנחנו נלמד עיקרון אחד בלבד. ספציפית, אנחנו נראה איך גוזרים אינטגרל, ואתם יכולים לראות אותו כבר כתוב על לוח, איך אני גוזר את האינטגרל מ-7 עד 2x בשישית של סינוס 3t בריבוע, dt, אוקיי? האינטגרל הוא לפי t, ואני גוזרת לפי x. אז איך אנחנו עושים את הדבר הזה? עכשיו, במבט ראשון זה נראה כמו תרגיל של וואו, מה זה הדבר הזה? במבט שני, הרבה תלמידים אומרים, אוקיי, אנחנו מבינים נגזרת ואינטגרל לפעולות הפוכות, זה כמו שורש וריבוע, כל מיני דברים כאלה, אז אני פשוט מבטל אותם אחד על השני, ואז אני אומר, אני אגזר ואינטגרל מבטלים אחד לשני, אז סך הכל התשובה תהיה סינוס של 3x בריבוע, אוקיי? זה בדרך כלל מה שהרבה הרבה תלמידים אומרים, כאילו מבטלים את האינטגרל, מבטלים את הנגזרת, ומקבלים רק את מה שיש בפנים, אוקיי? עכשיו אני פה להגיד לכם שזה לא נכון. זאת אומרת, אם אתם תפתרו ככה, אתם קרובים, אבל אתם לא באמת מוצאים את התשובה הנכונה, אז חשוב לי להסביר פה בדיוק מה קורה, למה תלמידים מתבלבלים ואיך כן עושים את התשובה, ובאופן מפתיע הרבה יותר קלה ממה שהם חושבים. אוקיי? אז בעצם מה שקורה ומה שרוב התלמידים חושבים זה את הדבר הבא. כשיש לנו אינטגרל, ואני הולך לעשות ממש את הנוסחה הכללית למקרה הזה, אוקיי? תראו, יש לי, אני רוצה לעשות נגזרת אינטגרל שהוא מאיזשהו קבוע מסוים עד פונקציה מסוימת של x, אוקיי? ולא עד קבוע אחר, אלא עד פונקציה מסוימת של x על פונקציה אחרת של t. אוקיי? אז בדרך כלל אמרנו, מה שתלמידים חושבים זה פשוט לקחת את ה-f ולשים, במקום לשים בו את ה-t, לשים פה את ה-g של x. אוקיי? שהרבה פעמים אתם תראו את זה בסעיף האחרון, בשאלה של דיפרנציאלים של אינטגרלים, ידעו לכם אינטגרל ונגזרת, אתם צריכים כזה להגיד, וואי, איך, אני לא יודע לעשות את זה אינטגרל, אני לא יודע לעשות את זה נגזרת, אבל אז בעצם, זה הטריק הזה שפשוט צריך להחליף אותם, הרבה פעמים אנחנו רואים את זה. אבל, זה לא נכון, אוקיי? מה שכן נכון, זה שצריך לזכור שהנגזרת הזאת, שה-ddx זה כל הדבר הזה, זה בעצם באמת ה-f של אותו g של x, כפול, נראה, אנחנו רואים את זה הרבה בערוץ, g של x, כפול הנגזרת הפנימית שלנו, אוקיי? וזה מה שצריך לזכור. אוקיי? בסך הכל, כל הסיפור הזה, אם אתם רואים את זה בסעיף האחרון של הבחינה שלכם, שאתם רואים אינטגרל, נגזרת של אינטגרל, עם כל מיני דברים מזויים, ואתם כזה, איך אני פותר את הדבר הזה? אז הפתרון הוא פשוט. מה שאתם עושים זה ככה. אתם ממש לוקחים את אותה פונקציה שהייתה לכם במקרה הזה סינוס של 3t בריבוע, מחליפים את ה-t בגבול העליון, בפונקציה פה, אוקיי? ואז מכפילים מהנגזרת של הפונקציה הזאת. אני יכול להראות לכם איך עושים את זה בדוגמה הזאת, ואז אתם תראו שהפתרון של זה זה בעצם 10 שניות, אוקיי? אז נגזרת של כל הצהוב הזה, אוקיי? אני ממשיך מפה. נגזרת של כל הצהוב הזה זה בעצם אותו הסינוס של 3, אבל במקום לרשום t בריבוע אני רושם את הגבול העליון שיש לי פה בריבוע, נכון? במקום t אני רושם 2x בשלישית בריבוע, אוקיי? כל זה כפול הנגזרת של 2x בשלישית. עכשיו אני רק אזכיר לכם שהנגזרת של 2x בשלישית זה הנגזרת של פולינום רגיל, או במיוחד 6x בריבוע, אוקיי? אוקיי? יש לי פה 6x בריבוע, אוקיי? עכשיו כל מה שישרנו לעשות זה לסדר את זה יפה, אז אני יכול להגיד שיש לי פה סינוס של 3 כפול 2 בריבוע זה 4, x בשלישית בריבוע זה x בשישית, כל זה כפול 6x בריבוע. כשזה אם לסדר את זה יפה, אז אני אשים קודם את הפולינום 6x בריבוע כפול סינוס של 12x בשישית. זה הנגזרת של כל הדבר המטורף הזה. עכשיו, אז אם אתם שואלים למה לא השתמשנו בקבוע, כי בקבוע היינו עושים בדיוק אותו דבר, אבל אז הם מכפילים בנגזרת שלו שזה 0, אז פשוט זה מאפס כל הביטוי, בגלל זה אנחנו לא מתעסקים מתי שיש קבועים, פשוט הכל מתאפס. אבל מתי שיש פה פונקציה למעלה, אז אנחנו צריכים ממש להציב את הפונקציה בפנים, זאת אומרת אנחנו מחליפים את המשתנה t בכל הפונקציה שיש למעלה, ואז מכפילים בנגזרת פנימית. אז כל התרגיל המסובך הזה, שנראה כאילו אומגה דף פותרים את זה, בעצם פותרים את זה בשתי שורות, והנגזרת היא פשוטה. אני מקווה שזה עזר. שיהיה המון בהצלחה. ביי.